אחד הדברים שיש לנו בשפע במדינת ישראל זה שמש, אז למה לא לנצל זאת? הבאנו לכם סקירה ל4 גופי תאורה סולאריים מהנמכרים ביותר באלי אקספרס. בואו נראה לכם את אופן השימוש של כל מוצר. גוף תאורה סולארי קטן אשר זורק אור דו-כיווני מושלם לתאורת אווירה בחצר או במרפסת. גוף תאורה סולארי רציני וחזק יותר, אשר מספק לנו ממש תאורת התמצאות מעולה, קיימת אופציה להפעלה ידנית או עם חיישן תנועה שמפעיל את התאורה אוטומטית. שרשרת מנורות קטנות המופעלות על ידי פאנל סולארי נפרד, אפשרות לבחירה בין מספר מצבי תאורה שונים, מושלם לקישוט ואווירה. גולת הכותרת מבחינתי, גוף תאורה עם פאנל סולארי, מופרד עם כבל ארוך במיוחד, ניתן להתקין את גוף התאורה בתוך מבנים ולמקם את הפאנל מחוץ למבנה. כאן קיים גם חיישן תנועה לזיהוי אוטומטי, וקיימת אפשרות להוספת שלט לשליטה מבוקרת על הפנס. אלי אקספרס שיחקתם אותה עם מוצרים פשוט מעולים.